פרק יוד אלף. ויאמר אדוני אל משה, עוד נגע אחד אביא על פרעו ועל מצרים, אחרי כן ישלח אתכם מזה, כשלחו, כלה גרש יגרש אתכם מזה. דבר נא באוזני העם, וישאלו איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה, כלי כסף וכלי זהב. וייתן אדוני את חן העם בעיני מצרים, גם האיש משה גדול מאוד בארץ מצרים, בעיני עבדי פרעו ובעיני העם. ויאמר משה, כה אמר אדוני, כחצות הלילה אני יוצא בתוך מצרים, ומת כל בכור בארץ מצרים, מבכור פרעו היושב על כסאו, עד בכור השפחה אשר אחר הרחיים, וכל בכור בהמה. והייתה צעקה גדולה בכל ארץ מצרים, אשר כמוהו לא נהיית וכמוהו לא תוסיף. ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו, למאיש ועד בהמה, למען תדעון, אשר יפלה אדוני בין מצרים ובין ישראל. וירדו כל עבדיך אלה אליי, וישתחוו לי למור, צא אתה וכל העם אשר ברגליך, ואחרי כן אצא, ויצא מעם פרעו בוחורי אף. ויאמר אדוני אל משה, לא ישמע עליכם פרעו, למען רבות מופתי בארץ מצרים. ומשה ואהרון עשו את כל המופתים האלה לפני פרעו, ויחזק אדוני את לב פרעו, ולא שילח את בני ישראל מארצו.